ברשות מוריי ורבותיי, אני מאוד מרגש, ברוך השם, לקבל, ברוך השם, את כל גדולי ישראל, ובראשם מורינו ורבנו עטרת ראשנו, מרן הראשון לציון, רבנו יצחק יוסף שליט"א. כל פעם שאני רואה אותו, אומר לי: חזק וברוך, ואני ממשיך, ברוך השם, להפיץ, אבל אני לא, אין לי זמן להגיד לו, אבל זה לא שצריך להודות. כל כך עשרות שנים, עשרות שנים יש לנו ברוך השם את אלקות יוסף בחוץ לארץ. הפיץ את כל התורה כולה ברוך השם בילקות יוסף. אין פינה אחת בהלכה. יש אנשים ששואלים אותי דברים בשאלות בהלכה, דברים פשוטים לדעתנו, אבל זה דברים שהם כתובים בילקות יוסף, אבל כל כך צריך לעיין ולדאג ו... עד, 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 עד להגיע להלכה, עד להלכה פסוקה. אנחנו רואים את זה כל כך פשוט, אבל זה לא פשוט. אין פוסק בדורנו, ולא יהיה כמוהו, כמו מורנו ורבנו, התאר את ראשנו, מרן רבנו הרב יוסף, זכרון צדיק וקדוש לברכה, שכל כך נימק בהלכה, ואין לנו פינה בהלכה, כמו שרואים בשו"ת יבי עומר, וביחווה דעת הליכות עולם מאור ישראל על הגמרא ועוד חזון עובדיה ועוד ועוד כל כך נימק בהלכה זה אין לנו פינה בהלכה שאנחנו לא יכולים להסתמך עליו וברוך השם בנו הממשיך דרכו האמיתי רבנו יצחק יוסף שליטה הוא נתן לנו את הדרך הנכונה עם האלוקדש יוסף רואים את זה פשוט בקיצור קיצור אלוקדש יוסף לפעמים דברים, דברים כתובים בהלכה, לפעמים אני רואה אברכים לא יודעים מה ההלכה, מה זה, אבל צריך להיות ישר, עם עיניים פשוטות, תסתלק מן הספק, עשה לך רב, תסתלק מן הספק, הכל ד... צריך להיות מסודך כמו שצריך בראש, אנחנו בבית הלכות בורר, הלכות בישול, כל מיני דברים, איך אפשר לעבור שבת בלי, בלי חס ושלום לחלל את השבת אם אנחנו לא יודעים את ההלכה, אז אני מברך את מורנו ורבנו כמובן ברכת עדיות, אבל שאנחנו נוכל להמשיך ולהפיס תורתו, אמן ואמן.